המשימה השלישית זה החברה הערבית. אנחנו מקיימים היום בישיבה הזאת את ועדת השרים לטיפול בחברה הערבית. אנחנו ממשלה של כל אזרחי ישראל, יהודים וערבים כאחד. יש צמצום פערים שצריכים לעשות בהרבה תחומים בחברה הערבית, אבל המוקד העיקרי שלנו זה כמובן המאבק בפשיעה. קיימנו ישיבה בשבוע שעבר עם גורמי אכיפת החוק, והמטרה שלנו היא להגדיל את המעורבות של השב"כ ישירות מול משפחות הפשע. נעשה את זה בצורה אחראית, נעשה את התיקונים הנדרשים בחוק. המטרה היא להביא תוצאות בשנה הקרובה מול גל הפשיעה ומשפחות הפשע. הנושא הרביעי זה הרפורמה המשפטית. אני חושב שמה שהוכח השבוע, בשבוע שעבר יותר מאוד, מה שהוכח בשבוע שעבר זה שגנץ ולפיד שיחקו משחק. בעצם הייתה מצג שם של כביכול הידברות, אבל נתנו חודש, ואחר כך עוד חודש, ואחר כך עוד חודש, שלושה חודשים, הנציגים שלהם לא הסכימו להבנה המינימלית ביותר. בעצם הכוונה הייתה רק למרוח זמן, למשוך את הזמן, למסמס כל תיקון, בשעה שרוב גדול בציבור היום מבין שצריכים לעשות תיקונים במערכת המשפט. ולכן אנחנו נתכנס השבוע, ונתחיל השבוע את הצעדים המעשיים, נעשה אותם באופן מדוד, באופן אחרי, אבל בהתאם למנדט שקיבלנו, לעשות תיקונים במערכת המשפט.